היי, אני ליאת קפלן, בת 22 מכרמיאל. בחרתי בנושא בריאות, כי זה משהו שקרוב לליבי. בגיל שנתיים גילו לי בעיה בלב, ונאמר לי שאם לא הייתי עוברת ניתוח, לא הייתי שורדת את גיל 12. אז הכניסו אותי לניתוח חירום, ועברתי ניתוח לב פתוח. למרות הכל, לקראת סיום התיכון התחלתי לעשן, כמו רוב בני הנוער בגילי. והיום, שיש לי הזדמנות להעביר לילדים ולבני נוער כמה זה לא טוב הסיגריות וכמה זה נזק, לכן כל כך חשוב לי להיות בתחרות הזאת, כדי להסביר, ללמד.